היום אנחנו נלמד טיפים שיעזרו לנו לעבור את היום הראשון בעבודה במספרה בקלי קלות. מאוד חשוב שאנחנו מגיעים לרעיון עבודה למספרה להגיע מוכנים. הרבה פעמים אנחנו נתבקש להביא דוגמנית בשביל לראות את היכולות שלנו, איך אנחנו עובדים עם מספריים, עם פנים, עם מברושות. רצו לראות אותנו בעבודה. היום אנחנו נלמד טכניקה מאוד ייחודית איך לשדרג כל תספורת, איך לרענן קצוות בקלי קלות. זאת מילה שלנו, היא תדגמן לנו היום שיער. חברים, זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין, תישארו איתנו. היום אנחנו נלמד טיפים שיעזרו לנו לעבור את הרעיון עבודה ואת היום הראשון במספרה בהצלחה. זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין. אנחנו נלמד גם טכניקה ייחודית שתעזור לנו לשדרג את הלקוחות שמגיעים אלינו למספרה. חברים, רעיונות עבודה מוצלחים זה רעיונות עבודה שהמרואיין מגיע אליהם מוכן. אוקיי, כשאנחנו מגיעים לרעיון עבודה במספרה מאוד חשוב שנתכונן ליום הזה. מתכוון להתכונן ליום הזה, זה אומר שאנחנו מתכוננים מבחינת מה אנחנו הולכים ללבוש, איך אנחנו הולכים להציג את עצמנו. אנחנו עכשיו נדבר על הכל. מאוד חשוב שתקשיבו לטיפים האלה, כי הטיפים האלה מאוד יעזרו לכם להתקבל למקום העבודה שאתם רוצים לעבוד בו. אוקיי, מעצב שיער שהוא בוחר את הדרך שהוא רוצה לצעוד בה, בוחר איפה הוא רוצה לעבוד, באיזה מספרה, איזה גודל של צוות, כל הדברים האלה שאנחנו נדבר עליהם היום יעזרו לכם להתקבל למקום העבודה שאתם חולמים עליו. אז הטיפ הראשון זה איך אנחנו מגיעים למספרה. אוקיי, אני רוצה שאתם מתלבשים לרעיון עבודה. אתם מתלבשים על מנת לנצח, על מנת להרשים. אוקיי, אבל לא מאבדים פרופורציות. אוקיי, רעיון עבודה, אנחנו מתלבשים כמו שאנחנו הולכים להתלבש בימים שכאילו כבר התקבלנו לעבודה. מתלבשים בצורה כזאת של חולצה מכופתרת ובגדים כאלה שלא נגיע איתם למחרת לעבודה. תבחרו חולצה יפה. מאוד מומלץ, אם אפשר, גם חולצה ארוכה, זה מצטלם הרבה יותר טוב. טיפ מאוד חשוב, אם תכננתם על לבוש זרוק, אני ממליץ לכם לוותר על הלוק הזה מעכשיו. בסדר, לוק זרוק, אמנם זה מגניב, אבל זה מצטלם בתור משהו לא רציני. אוקיי, אז להתלבש על מנת להרשים, ולבוש שהוא מספר עליכם קצת. מצוין, הטיפ הבא, שאתם נכנסים למספרה. מה שקורה שאתם נכנסים למספרה, תזכרו מה שאני אומר לכם, כל העיניים מופנות אליכם. אז לא להתבייש, בסדר? אתם נכנסים עם ביטחון. מאוד חשוב שאתם מציגים את עצמכם. אם צריך ללחוץ יד, אז אתם לוחצים יד עם כל הלב. בסדר? אתם מסתכלים לספר שמראיין אתכם או שמדבר איתכם. מסתכלים לו בעיניים. אין מה להתבייש, חברים. להתבייש זה לא בימים כאלה. בסדר? תשדרו ביטחון, תציגו את עצמכם, תלחצו יד כמו שצריך. זה יעזור לכם לעבור לשלבים הבאים הרבה יותר בקלות. אז ככה חברים, אם יצאו לכם לשתות, זה בסדר, תזמינו לשתות, אתם אוהבים חם, קר, שבו, תשתו, תרגישו בבית. בסדר, הרעיון זה לא כזה מלחיץ כמו שזה נשמע או כמו שאנחנו מפחדים, ממש לא. רעיון עבודה, מה שרוצים לראות מכם, זה איך אתם משתלבים. בסדר, אז אם צריך, תשבו, תתמקמו, תרגישו בבית. בסדר, עד שתגיעו לרעיון, אתם תרגישו הרבה יותר בנוח. אני רוצה שתיקחו בחשבון שברעיון עבודה, מה שישאלו אתכם, שאלו אתכם על מקומות עבודה שעבדתם בהם בעבר, על הניסיון שלכם. מאוד חשוב שתמיד תשמרו על האמת שלכם. בסדר? האמת הזאת תעזור לכם להרגיש הרבה יותר זורמים, הרבה יותר חופשיים ברעיון עבודה. אוקיי, אז אנחנו יושבים בניחותא, אנחנו מדברים מול המראיין שלנו, זה יכול להיות מישהו מהצוות שעובד במספרה, זה יכול להיות בעל המספרה. אנחנו לא מתביישים, אנחנו מדברים עם האמת שלנו, מספרים על הניסיון שיש לנו בתחום. דרך אגב, מותר לדבר על יתרונות, מותר לדבר על חסרונות, לא להתבייש לדבר על דברים שאתם חלשים בהם. קחו בחשבון שיכול להיות שהדברים שאתם חלשים בהם, בעיני מעצב השיער, זה דברים שהולך לחזק אתכם. אוקיי? אז לא לפחד לדבר על יתרונות וחסרונות. יהיו מצבים שמעצב שיער ישאל אתכם במה אתם חלשים, ופה אתם יכולים להיתקע. ממש לא, אתם לא הולכים להיתקע בקטע הזה. אתם הולכים להכין תשובות לשאלות האלה. דרך אגב, קחו בחשבון שהמעצב שיער שהולך לראיין אתכם, גם אותו ראיינו לפני כמה שנים. גם הוא הגיע קצת ביישן, קצת מהסס לראיונות עבודה. אז מה שקרה, החלפתם תפקידים. עוד כמה שנים, אתם אלה שתראיינו. אוקיי? אז אתם הולכים לשבת שם, לדבר על היתרונות, על החסרונות, לדבר פתוח, לדבר אמיתי. אוקיי? וכך יהיה לכם מאוד זורם בשיחה. ככה שאנחנו מגיעים לרעיון עבודה,
יכול להיות שישאלו אתכם שאלות שאתם הולכים להיות קצת מופתעים לגביהם. כל מיני שאלות כמו, אתם מגיעים עם לקוחות כבר, יש לכם לקוחות שאתם מגיעים איתם, כמה אנשים כבר מסתפרים אצלכם ביום יום, כמה הטלפון שלכם מצלצל. חברים, לא להיבהל מהשאלה הזאת. תזכרו תמיד שמה שמעצב השיער רוצה לעשות, הוא רוצה למנף את העבודה שלו במספרה. בסדר, המינוף הזה זה באמצעותכם. אוקיי, אז אתם מגיעים למספרה חדשה, נכון, אתם רוצים לרכוש ידע חדש, למקסם את הידע שלכם, אבל הוא מן הסתם רוצה גם כן לצבור לקוחות חדשים. אז ברגע שאתם נשאלים ופוגשים את השאלה הזאת, לא להתבלבל. יש לכם לקוחות, תספרו עליהם. אין לכם לקוחות, על הכיפק, זה הזמן לספר שאתם באים לרכוש ידע, אתם באים לעבוד. תמיד תציגו את היתרונות שלכם, לא להציג את הקטע של להיבהל מקטע של אין לי לקוחות, אין לי זה, לא קרה כלום. בסדר, אתם באים עם האמת, אתם באים לעבוד, אתם באים לעשות שמח במספרה, תמיד תציגו את היתרונות שלכם. חבר'ה, הטיפ הבא הוא טיפ מאוד מאוד חשוב. הטיפ הבא אומר כזה דבר. זה אומר שאנחנו לעולם, אבל לעולם ברעיון עבודה, לא מעלים את נושא השכר. יכול להבטיח לכם שהרבה רעיונות עבודה הלכו לאיבוד בגלל שמעצבי שיער שהם בתחילת הדרך, יכול להיות גם שהם עם 10 שנים של ניסיון, הגיעו לרעיון עבודה והגיעו עם ציפיות שכר שהן בכלל לא פרופורציונליות. תשתדלו ברעיונות עבודה לא לדבר על משכורות. טיפ מאוד גדול ממני במתנה אליכם. מגיעים למספרה, תשתדלו למקם את עצמכם, להיכנס פנימה, לעבוד, שבוע, שבועיים, אני מבטיח לכם, אתם תקבלו את השכר שמגיע לכם. אוקיי, אבל מאוד חשוב, כשאתם מגיעים לרעיון עבודה, אתם מבקשים לעבוד קודם. משווים מול מעצב שיער שיש לו ניסיון, תתפלו, יכול להיות שהוא גם עבד בחינם בשביל להגיע לאן שהוא הגיע. אוקיי? אתם מגיעים, אתם משתלבים קודם, אחרי שבוע, שבועיים, אחרי שירו אתכם בעבודה, יראו איך אתם עובדים עם בייביליס, עם לקוחות, עם פנים, עם תספורות, תוספות שיער, תסרוקות קלה. אחרי זה יצליחו למקסם לכם את הרווחים ואת המשכורת בקלי קלות. אין צורך לדבר על זה בראיון עבודה. אוקיי, תזכרו את הטיפ הזה. מעכשיו אנחנו הולכים לדבר על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. בדרך כלל בראיון עבודה, מעצבי שיער יבקשו ממכם לראות אתכם בעבודה, לראות אתכם עובדים עם לקוחות. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נקדים טכניקה שתעזור לכם לשדר את הלקוחות שמגיעות לכם למספרה. אז ככה, בדרך כלל שמעצב שיער מבקש ממכם להביא דוגמנית, תזכרו תמיד מה שהוא רוצה לראות אתכם, לראות אתכם בעבודה. אתם לראות אתכם עובדים עם לקוחות. אז מה שאני רוצה, שלא תיבהלו מהקטע הזה. אם צריך, תביאו ידידה, תביאו חברה, תביאו גם את אמא, הכל בסדר. מה שאתם צריכים לעשות, זה להראות שאתם עובדים יפה, במברשות, וכיף לכם בעבודה. בסדר? לא צריך להיבהל מזה. אנחנו עכשיו נראה טכניקה שתעזור לכם לרענן כל תספורת. כל תספורת, מי שתגיע עם שיער ארוך, קצר, רענות עבודה, לא צריך לעשות שינויים דרסטיים. מה שצריך לעשות, זה להראות איך אתם עובדים עם כל הציוד שיש במספרה. אז אתם תרימו את הפן ואתם תעצבו יפה, אתם תרימו את המספריים ואתם תגזרו ותרעננו את התספורת. אז זה מה שאנחנו נדגים עכשיו. יהיה לכם טכניקה מאוד ייחודית. הטכניקה הזאת נקראת טוויסט קאט. הטכניקה הזאת, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתפוס קבוצות שיער, אנחנו נסובב אותם על האצבעות, ובכל פעם אנחנו ניתן גזירה. כשאנחנו נרצה לקצר, אנחנו ניתן גזירה אחת. כשאנחנו נרצה לרענן, אנחנו נעשה את זה באמצעות גלישה. זה הולך להיות טכניקה מאוד מעניינת. אז תתקרבו אליי ונראה את זה מקרוב. אז ככה, אבל לפני שאנחנו מתחילים עם התספורת, חשוב לי להזכיר טיפ מאוד חשוב. כשאתם מגיעים ליום העבודה הראשון במספרה, מאוד מאוד חשוב שתגיעו עם התיק עבודות שלכם. מה אני מתכוון? אם צריך להביא ציוד, מספריים, מסרק, קליפסים, מברשות שאתם אוהבים לעבוד איתם, תביאו אותם ליום העבודה הראשון. לכם הרבה יותר כיף לגעת בלקוחות עם הציוד שאתם כבר רגילים לעבוד איתו. מבטיח לכם, לא יהיה לכם כיף לקחת מספריים של מישהו אחר בשביל לרענן למישהי תספורת או לעבוד עם מברשות שאתם לא רגילים לעבוד איתם. תבואו עם התיק שלכם, תתארגנו על המברשות שכיף לכם לעבוד איתם. אני מבטיח לכם, היום העבודה הראשון יעבור הרבה הרבה יותר בקלות ובכיף. אז ככה, הטכניקה שאמרנו היום נקראת טוויסט קאט. למה היא נקראת טוויסט קאט? כי כל פעם אני אתפוס קבוצת שיער, אני סובב אותה על האצבעות ואנחנו נגזור את הקבוצה.
הרעיון של הטכניקה הזאת זה לקצר לכם את הזמן של התספורת. כן חברים, לקצר את הזמן של התספורת. תיקחו בחשבון שתספורת זה טכניקה. טכניקה אף פעם לא מוגבלת בזמן. לתספורת אין זמן, כי זה לא אומר שאם אנחנו מספרים רבע שעה, תספורת מוצלחת, ואם אנחנו מספרים 5 דקות, אז התספורת לא מוצלחת. אין לזה כללים. בסדר? תעשו את הטכניקה כמו שצריך, התספורת תיראה בגן. בסדר? אז בשלב הראשון אנחנו נעשה חלוקה של השיער. אוקיי, אני אישית מאוד ממליץ לכם שאתם עובדים על שיער, תמיד תראו את הדרך, תראו את התוצאה הסופית. תחליטו איזה אזורים אתם רוצים שיהיו קצרים יותר ואיזה אזורים אתם רוצים שיהיו ארוכים יותר. אוקיי, ביום העבודה הראשון או ברעיון עבודה, מה שהספר ירצה לראות, איך אתם ניגשים לשיער. הוא יבחן אתכם בכל מיני קטנות, איך אתם מסרטים שיער, איך אתם מניחים את הציוד שלכם בצד, איך אתם ניגשים ללקוחה. דרך אגב, הם יבדקו גם כימיה שלכם עם לקוחות. אז אל תתביישו לדבר עם הלקוחה שהבאתם, או הלקוחה שהתיישבה אצלכם בכיסא. בסדר? תדברו, תעשו את זה בכיף. כל הדברים האלה מאוד מאוד מצטלמים. אז יאללה, בואו נתקרב לשיער ונראה את הטכניקה מקרוב. בשלב הראשון, כמו שאמרנו, אנחנו נעשה חלוקה של השיער. מה שאני רוצה שנעשה, אנחנו נפריד את החלקים הקדמיים ואת החלק האחורי. נעשה את אותו דבר בצד השני. חלוקה של השיער היא חלק לא פחות חשוב מהתספורת. ברגע שאתם מחליטים מאיפה אתם מתחילים לעבוד, איפה אתם מסיימים את התספורת, התספורת שלכם תראה הרבה יותר זורם. אחרי שהפרטתם את החלק הקדמי, אנחנו נעבוד על החלק האחורי. אז ככה, מה הטכניקה אומרת? אנחנו כל פעם נתפוס קבוצות שיער, בסדר? אני פותח שבילים לאורך, כל קבוצה שאני מרים, אני מסובב אותה, וגוזר את השיער. אוקיי חברים, אני רוצה שנזכור תמיד. אם אנחנו רוצים לעשות גזירה אחת, מה שאנחנו נקבל, אנחנו נצרבל שיער קצר, ומפה הכל יישאר ארוך. אנחנו נעשה את זה בגלישה, אנחנו נתפוס את הקבוצה ונגזור עד הקצוות. אוקיי, מה שאני אראה לכם היום, איך אני לוקח כל קבוצת שיער, מסובב אותה, ומהשורש גוזר אותה עד הקצוות. מה קיבלתי כאן? רעיננתי את כל הקצוות ואת כל הדירוג. שימו לב מה אני מקבל. מקבל קצרים ולאט לאט הם משתלבים עד הארוכים שלנו. בסדר? תזכרו תמיד, כשאתם מגיעים לרעיון עבודה, אף אחד לא רוצה לראות שינויים דרסטיים. בסדר? אתם לא רוצים לא להפעיל את הדוגמנית שלכם או את מי שהבאתם למספרה ולא את הספר. אתם לוקחים קבוצות שיער, אתם משתמשים בטכניקה הזאת, היא תעזור לכם לרענן כל תספורת. מה שאני רוצה שנעשה בשביל הבא, נעשה את אותו הדבר. נפתח קבוצה חדשה, אנחנו נסרק אותה ונרים אותה למעלה. קחו בחשבון שבשלב הזה אתם מתחילים לעשות את הטוויסט שלכם. אחרי שעשינו טוויסט על כל הקבוצה, נכניס את המספריים וכל פעם אנחנו סוגרים את המספריים ופותחים אותה. שימו למה קורה, לכל הקבוצה אני עולה ויורד, עולה ויורד. מה שאנחנו עושים, אנחנו אך ורק מרעננים את הדירוגים שקיימים בשיער. רואים את כל הקצרים שלנו? ולאט לאט הם משתלבים עם הארוכים. מה שאני רוצה שתעשו, את אותו דבר על כל החלק האחורי. אז ככה חברים, אלה המספריים שלנו. שימו לב שבטכניקה הזאת, החלק שאנחנו גוזרים איתו זה עם הלהבים, אבל באמצע. אוקיי, אנחנו פותחים את המספריים, ובכל פעם שיש לנו טוויסט ביד, אנחנו פותחים וסוגרים. פותחים וסוגרים. אוקיי? הפתיחה והסגירה הזאת כל פעם תיתן לכם נגיעה קלה בטוויסט. היא תעזור לכם לרענן את הדירוגים בקלי קלות. תראה, אנחנו לא כל פעם סוגרים את הלהבים עד הסוף. נשארים הלהבים פתוחים, פותחים וסוגרים. פותחים וסוגרים. מצוין, בואו נמשיך הלאה. כמו ששמתם לב, הטכניקה היא מאוד מאוד פשוטה. תזכרו תמיד שאתם מחליטים איפה אתם רוצים שהאזורים הקצרים יהיו.
כשאתם רוצים שהאזורים הקצרים יהיו בחלק של הקודקוד, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתפוס כל פעם קבוצת שיער, אנחנו נעשה עליה טוויסט, ואנחנו מתקרבים הלהבים שלנו, ובצורה כזאת אנחנו סוגרים את הלהבים ופותחים. סוגרים ופותחים, אנחנו אף פעם לא סוגרים את המספריים עד הסוף. תעקבו אחריי, פותח, סוגר, פותח, סוגר, אני מרענן את כל הקצוות, שימו לב, אני לא גוזר הרבה. מה שאני עושה, אני מרענן סנטימטר, אבל אני מחדש לה את כל הדירוגים בשיער. אתם רוצים שהקצרים יהיו באזורים האלה? אנחנו באים עם מספריים מלמעלה. אנחנו רוצים שהקצרים האלה יהיו באזורים של העורף, אנחנו נחזיק כל קבוצה, נעשה עליה טוויסט יפה, אבל הפעם אנחנו נעשה את אותו דבר מלמטה למעלה. אוקיי, אתם קובעים איפה האזורים הקצרים יהיו. בסדר? החלטנו שהקצרים יהיו למעלה, אנחנו באים עם המספריים מלמעלה. האזורים הקצרים יהיו למטה, אנחנו נעשה טוויסט יפה, ונעשה את אותו הדבר מלמטה. בואו נמשיך הלאה. אנחנו ממשיכים כל פעם בשבילים של היד. פותחים שביל חדש, עושים טוויסט יפה, ומרעננים את הקצוות. שימו לב, אני כל פעם פותח את המספריים וסוגר. פותח וסוגר, מרענן את כל הדירוגים שלי, ומסיים. שתדלו לשחק כל קבוצת שיער שאתם גוזרים. תכניס את האצבעות, תראו את הדירוגים שלכם, את הקצרים שיצרתם, ותמשיכו לקבוצה של היד. עושים טוויסט יפה, כל הקבוצה ביד, ומרעננים את הדירוגים. בואו נראה את הדירוגים שיצרנו. בשלב הזה, מה שאנחנו עושים, אנחנו מחברים את הקצרים שיצרנו לאורך של מגיעה איתנו למספרה. והפעם נתפות קבוצות שיער עד העורף. אנחנו מרימים את הקבוצה הראשונה, נעשה טוויסט יפה על כל הקבוצה. אתם זוכרים, אנחנו עובדים אך ורק על הקצוות. כל הקבוצת שיער ביד שלנו, אנחנו פשוט מרעננים את הדירוג. שמתם לב מה קיבלנו? מהכי קצר ביותר להכי ארוך, שילבנו בין כולם. אנחנו נמשיך לעשות את אותו הדבר גם בצדדים. מה שאני רוצה שתשימו לב אליו, זה הדירוגים שקיבלתם. הטכניקה היא מאוד פשוטה. בסדר? אנחנו כל פעם תפסנו קבוצות שיער חדשות, גלגלנו אותם על האצבעות, ורעננו את הדירוגים. אתם רוצים להמשיך לכיוון העורף? אנחנו נפתח שוב פעם שבילים חדשים עד העורף, נרים אותם למעלה, ונעשה את אותו טוויסט עם אותה טכניקה. בואו נראה את זה מקרוב. רואים קבוצה חדשה, גלגלים אותה בידיים. תראו, תמיד אתם עובדים אך ורק על הקצוות. אחרי שגלגלתם אותה, אנחנו פותחים, סוגרים את הלהבים שלנו ומרעננים את הדירוגים. לא צריך להשתולל. מה שאתם צריכים לעשות זה אך ורק לרענן את הדירוגים שקיימים בשיער. אנחנו נעשה את אותו הדבר גם בצד השני. עושים את הקבוצה החדשה. זוכרים, אתם עובדים אך ורק על החלק האחורי. נרים את כל הקבוצה, נגלגל אותה על האצבעות, ואנחנו עובדים אך ורק על הקצוות. מה שאנחנו עושים, אנחנו משלבים את הקצרים שעשינו מקודם לחלק הכי ארוך. בואו נראה מה קיבלנו שוב פעם. רואים פה שאתם שמים לב, הטכניקה היא מאוד פשוטה. אגב, הטכניקה הזאת מתאימה לכל אורך שיער. כל אתם תפגשו או שתביאו לאותו יום ראשון לרעיון עבודה, דוגמנית עם שיער ארוך, אתם יכולים להיעזר באותה טכניקה. כל הזמן מרימים קבוצות שיער, שים עליהם טוויסט יפה, ומרעננים את הדירוגים שכבר קיימים בשיער. אוקיי? מה שעשינו? קיבלנו דירוגים יפים. מה שנשאר לנו לעשות עכשיו, אחרי שחיברנו את הקצרים לארוכים שלנו, זה לעשות את אותו הדבר בחלק הקדמי. אנחנו נעזרים באותה טכניקה, תזכרו תמיד.
אתם מגיעים יום מספריים באזורים שאתם רוצים שהשיער יהיה בו יותר קצר. יאללה, בואו נמשיך ונראה את זה מקדימה. אם בשלב הזה השיער של הכוחה שלכם כבר התייבש בחלק הקדמי, אפשר לקחת שפריצר, לרענן את השיער, להרטיב אותו. מאוד חשוב שתעבדו על שיער הלך בשביל שהגזירות יהיו הרבה יותר כיפיות ויהיה לה הרבה יותר כיף מתספורת. בסדר, אנחנו נרענן את השיער, נרטיב אותו ונמשיך לעבוד. נמשיך לעשות את אותו הדבר גם בצדדים. אנחנו נפתח שבילים חדשים, אנחנו נוותר על החלק הקדמי, את זה נשאיר לסוף. שוב פעם, נרים כל קבוצה, אנחנו נעשה עליה טוויסט יפה על הידיים, ונרענן אך ורק את הקצוות. כל אתם עובדים אך ורק על הקצוות, אתם תקבלו תוצאות יפות. שימו לב מה אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים קצרים שהם משתלבים עם השיער הכי ארוך שלנו. שוב, אנחנו מבטרים על החלק של המסגרת ואנחנו מראים את הקבוצה של יד. שים את כל הקבוצה בידיים. אנחנו נעשה טוויסט יפה עם האצבעות ואנחנו גוזרים את השיער הארוך בקצוות. תשתדלו לא לנעול את המספריים אף פעם. תמיד אתם פותחים וסוגרים, פותחים וסוגרים. שימו לב איזה דירוגים יפים אתם מקבלים. מהכי קצרים עד לשלב שהשיער הכי ארוך. מה שנשאר לכם לעשות אחרי שדירגתם את כל השיער זה פשוט לחבר את החלק העליון. בחלק העליון אתם מחליטים, זה היצירה שלכם. אתם רוצים פוני לצד, אתם רוצים פוני מעניין, הכל הולך. תעזרו בטכניקה הזאת, היא תעשה לכם חיים מאוד קלים. בואו אני אראה לכם עכשיו איך אתם יכולים לקבל פוני יפה לצד באותה הטכניקה. אומרים שאתם מגיעים לחלק הקדמי, זה החלק הכי חשוב ללקוחה. אוקיי, אז אתם מגיעים בשלב הזה, תעשו את זה מאוד בכיף. תראו תחייכו ללקוחה שלכם דרך המראה. מה העניינים, איך את מרגישה, אתם לא מבינים כמה זה משחרר. בסדר? אז אם צריך, תשאלו מה הצד שהיא אוהבת. צד ימין, שמאל, היא תשתף אתכם, אתם יודעים את האינפורמציה, אתם יכולים להתקדם לשלב של הפוני. מה שאתם צריכים לעשות בשלב של הפוני, אנחנו נעשה את אותו הדבר. אנחנו נתפוס את הקבוצת שיער, החלטנו שזה הצד שאנחנו אוהבים, אנחנו נסרק את השיער לצד הזה, ואנחנו נרים קבוצות שיער לצד הנגדי. אנחנו נתפוס קבוצת שיער, אנחנו שוב פעם נעשה טוויסט יפה ונגזור מהצד הנגדי. בואו תתקרבו אליי ונראה את זה מקרוב. אוקיי, אז אם זה הצד שלנו, אנחנו עובדים מהצד הנגדי. אנחנו נסרק כל שיער, נפתח את השביל שלנו, מחזיקים את כל הקבוצה בידיים, אנחנו עושים טוויסט יפה, ואתם זוכרים כמו שאמרנו, מהאזור הכי קצר, אנחנו מתחילים לסגור ולפתוח את המספריים שלנו. המטרה שלנו זה לרענן את הפוני, לרענן את הדירוגים ולחבר את השיער יפה. סיימתם? מה שנשאר לכם לעשות זה אך ורק לסרק את השיער. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נמשיך לעשות את אותה טכניקה על כל החלק העליון. נפתח שביל חדש. פוס את כל הקבוצה ונעשה טוויסט יפה. המספריים שלנו מגיעות מהאזור הכי קצר ואנחנו מרעננים אך ורק את הקצוות. שימו לב מה קורה פה. באזור שהמספריים שלי גוזרות זה האזור שהוא יהיה הכי קצר. האזור שהטוויסט התחיל ממנו זה האזור שהשיער יישאר בו הכי ארוך. מה שנשאר לכם לעשות זה אך ורק לסרק את הקבוצה. מה שאתם תקבלו, אתם תקבלו פוני יפה לצד. וכשסיימנו עם הפוני שלנו, אנחנו נחבר את זה לקבוצה שמגיעה מאחור. שוב פעם, באותה טכניקה, אנחנו מרימים את הקבוצה, אנחנו עושים טוויסט, ומתחילים מהאזור שאנחנו רוצים את השיער יותר קצר. שימו לב מה קיבלנו.
הצלחנו לרענן את השיער גם באזורים האלה מעל הפונים. חברים, התספורת שלכם כבר כמעט מוכנה. כל מה שנשאר לכם לעשות זה רק לסדר את המסגרת. חלק שהמסגרת זה החלק הכי חשוב. כשהמסגרת עורכת, זה השלב שהלקוחה שלנו יודעת שהיא רוצה לרענן את התספורת. אוקיי, שימו לב מה קורה כשהמסגרת עורכת. השיער כבר מתחיל להציק ליד העיניים. מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט לבוא וללטש את האזורים האלה. מה שאני רוצה שתעשו, פשוט אם השיער מתחיל קצר יותר ומתחבר לאזורים הארוכים, אנחנו נבוא מעל וללטש את כל הקצוות. שימו לב מה אנחנו עושים, אנחנו אך ורק מרעננים. מגיעים מעל ומלטפים את כל הקצוות. נעשה את אותו דבר מסביב לפוני ובצד השני. אז אם גזרנו את הפוני לצד, אנחנו ממשיכים לרענן את המסגרת בצד. מה שאני רוצה שנעשה, אנחנו תמיד נגזור משולשים קטנים. בשלב הזה של המסגרת, אין לכם מה למהר ולעשות גזירות חדות מדי. תעבדו לאט, זה החלק שהכי מצלם במראה. אתם באזורים האלה, יש לכם תוצאה יפה, לא חייב לגעת. אתם רוצים לגעת מעט, אנחנו נרים את כל הקבוצה על המסרק ונגזור על המסרק. אז בשלב של הפוני, אנחנו נתפוס את כל הקבוצה. אני מציע לכם להרים את כל הקבוצה עם המספריים שלנו. אנחנו נרים את כל הקבוצה, נמקם אותה על המסרק ונגזור אותה טכניקה, משולשים קטנים. מה שאתם צריכים לעשות, אך ורק לרענן את הפוני. שוב פעם, נרים את כל הקבוצה, נמקם אותה על המסרק ונרענן במשולשים קטנים. תזכרו תמיד, אתם גוזרים מהכי קצר להכי ארוך. יש לכם מסגרת יפה, אנחנו נעשה את אותו הדבר בצד השני. זוכרים את החלק של המסגרת שאמרתי שנשאיר לסוף? זה בדיוק השלב. לוקחים את כל החלק הקדמי, מה שלא היה גזרנו מקודם, ומחברים אותו. אם זה החלק הכי קצר, אנחנו ניגש מלמעלה, ובמשולשים קטנים אנחנו רק מרעננים את הקצוות. נבדוק את הגזירה שלנו ונמשיך לעשות את אותו הדבר. אתם יודעים מה קיבלנו? קיבלנו מסגרת נקייה והתספורת שלנו מוכנה. אז בואו נזכור טיפ מאוד מאוד חשוב. זה שאנחנו מגיעים לרען עבודה, אנחנו מגיעים עם דוגמנית, אנחנו רוצים להראות את הידע שלנו, מה אנחנו יודעים לעשות עם המספריים, בסדר? אנחנו לא עושים שינויים דרסטיים בשיער, בסדר? זה גם יהיה יותר כיף ללקוחה שיושבת על הכיסא, זה גם יהיה יותר כיף למעצב השיער שהוא יודע שאתם יכולים לרענן תספורת ברגע. כמו שאמרנו, תספורת זה לא עניין של זמן, זה לא אומר שאם לקח לכם לספר רבע שעה או חצי שעה, תספורת יותר מדויקת. ממש לא, תספורת זה טכניקה. לקחתם את הטכניקה, שגרקתם את כל הלוק, קיבלתם תספורת חדשה, יפה. בשלב הזה אנחנו נניח את המספריים ונתחיל את השלב של העיצוב. בשלב של העיצוב אנחנו נעבוד עם שתי פנים. בסדר? למה עם שתי פנים? כי שיש לכם שיער שהוא מתאים לייבוש מקסימלי, לא חייב לעבוד עם פן אחד. אתם יכולים לעבוד עם שתי פנים לקבל מראה הרבה הרבה יותר מעניין. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעבוד עם שתי פנים, אנחנו נעבור את כל התספורת שקיבלנו. אתם רוצים שיהיה ללקוחה שלכם הרבה יותר כיף בשלב הזה? לא חייב להדליק את הפנים על החום הכי גבוה. אנחנו נעבוד עם חום בינוני. בסדר? תעבדו עם רוח שהיא חזקה ותקבלו ייבוש מקסימלי. אתם תצליחו לראות איך התספורת יוצאת החוצה ברגע. אז ככה, שאתם רוצים לקבל ייבוש מקסימלי ואתם לא רוצים להיעזר בפן אחד, אנחנו ניקח שתי פנים ושימו לב איך אנחנו ממקמים את שתי הפנים ביד אחת. זה היד שמחזיקה את הפן. שימו לב מה קורה לאצבעות שלי. אוקיי? עם שתי האצבעות האלה אנחנו נחזיק את הפן השני.
אתה יודע מה קיבלתי? קיבלתי שתי פנים ביד אחת. בטכניקה הזאת אתם תצליחו לייבש את השיער הרבה יותר בקלות, במינימום זמן. דרך אגב, זה יעזור לכם לשדר הרבה יותר מקצועיות. אז תעזרו בטכניקה הזאת, אתם רוצים לייבש מקסימום רוח, מקסימום. תעזרו בשתי פנים, תרצו לפצל אותם, יכולים לייבש בצורה כזאת. תרצו לעבוד עם שתי הפנים באותה יד, אנחנו נעזרים בשתי האצבעות שלנו, וממקמים את הפן השני, ומעברים את כל השיער. אז בואו נראה את זה מקרוב על השיער. שחייב לדעת אותם שאנחנו מעברים את השיער. בסדר? אנחנו אף פעם לא מתקרבים לקרקפת. תשמרו תמיד מרחק עם הפנים והשיער. אוקיי, אתם רוצים שהייבוש יהיה הרבה יותר כיפי ללקוחה שלכם? תעבדו מרחוק. בסדר? תזכרו, אתם לא עובדים עם חום מקסימלי, אתם עובדים על חצי חום ומקסימום רוח. אוקיי, אנחנו שומרים מרחק, ותמיד היד השנייה שפנויה עוזרת לכם לעבר את השיער ולקבל ייבוש מקסימלי. בסדר? אם יהיה לכם הרבה יותר נוח שהראש למטה, אתם יכולים להוריד את הראש למטה ולעשות את, להמשיך לייבש את השיער. אוקיי, תמיד תזוזו מסביב לכוחה שלכם. בסדר? היא יושבת על הכיסא, היא מצלמת כל מה שאתם עושים דרך המראה, אתם תמיד זזים מסביבה, והם ממשיכים לעבוד את השיער. כשהגעתם לשלב שכל השיער יבש, אנחנו מגיעים לחומרי עיצוב שלנו. בסדר? אם צריך להעביר מברשת על הפוני, תעבירו מברשת על הפוני. השיער נראה פיצוץ? אין צורך. אתם יכולים לשים מעט סיליקון ביד, מעט חמר, ולסיים את הפיניש. אז אנחנו נעשה פיניש יפה, ונקרא עוד רגע. Thank you.
חברים, בשלב שסיימתם לעבר את השיער, כל התספורת שלכם יצאה החוצה, בשלב הזה אתם יכולים להיעזר, כמו שאמרנו, או בסרום, או במעט חמר, ואני רוצה שתפזרו אותם שהראש למטה. לכם הרבה יותר קל להגיע לכל האזורים בשיער. נוריד את השיער למטה, ושהראש למטה, אנחנו נפזר מעט חמר. אני מאוד ממליץ לכם על החמר של אוסמו. חמר של אוסמו יעזור לכם להוציא כל תספורת החוצה. אנחנו ניקח ממש מעט. עם הציפורן, אנחנו נפזר את זה ונחמם את זה. על הידיים, אנחנו ממש מחממים את זה טוב טוב, בשרוש למטה, אנחנו מלטפים אך ורק את הקצוות. לא לפחד לגעת בשיער. בסדר, התפקיד של החמר זה לתת לכם יותר תנועה, להוציא את השיער, תספורת החוצה. רק תקפידו תמיד שאתם עובדים אך ורק על הקצוות. אני בשיער עוד קצת למטה. סיימנו לפזר את השיער, אנחנו נתניע עם עוד קצת רוח קרה ונסיים את הפיניש שלנו. יופי חברים, אז זה הלוק שקיבלנו. מה עזר לנו לקבל את הלוק הזה? זה הטכניקה הפשוטה שלמדנו היום. מה שהטכניקה אומרת, אנחנו כל פעם תופסים קבוצת שיער, עושים טוויסט יפה לאצבעות, ומתחילים לגזור מאזורים שאנחנו רוצים שיהיו קצרים יותר. בסדר? בקלי קלות אתם יכולים גם לעצב את השיער, תעזרו בשתי פנים, יעזור לכם וללקוחה להרגיש שאתם הרבה יותר מקצועיים. בסדר? אז אני רוצה שתחשבו תמיד איך אתם מצליחים למקסם את העבודה במספרה, את היום הראשון שלכם. תתלבשו יפה, תתבשמו טוב, תרגישו בבית, אל תהיו לחוצים. בסדר? סיימתם, קיבלתם שיער יפה, תישארו במספרה עוד כמה רגעים, תרגישו את האווירה, לא למהר ללכת הביתה. תעבירו את היום בכיף, אני רוצה שבסוף היום אתם יושבים שוב פעם עם מעצב שיער, תכינו כמה שאלות שהייתם רוצים לקבל עליהן תשובות. כל שאלה שמעניינת אתכם, לגבי ימי חופש, לגבי שעות עבודה, כל הדברים האלה מאוד חשובים גם בשבילכם. כל מי שראיין אתכם ישמח לדעת שיש גם דברים שהם מאוד חשובים לכם. תכינו שאלות, תשמרו אותם בכיס, סיימתם יום עבודה, תשבו בכיף על קפה ותדברו על כל מה שמעניין אתכם. סיימתם את הרעיון? חברים, תגידו תודה יפה, תודה על הזמן שהקדישו לכם. הם לא יודעים כמה זה חשוב לסיים יום כזה בכיף ובאהבה. אוקיי? והכי חשוב, תשמרו על קשר. לא חזרו עליכם אחרי יום יומיים, לא קרה כלום. תרימו טלפון למספרה, מה נשמע, מה עניינים? זה אני שהייתי אצלכם, ואתם תתפלו כמה רושם טוב השארתם במספרה. אני מקווה שנהניתי מהשיעור כמו שאני נהניתי, ונתראה בשיעור הבא.